רדיופוני, אתה אולי קלטת משהו מההורים, איזה שהם הסברים. גורנישט, מישט, גורנישט. בואו נחשוב רגע בכל רם, מניין באים תינוקות לעולם. איך באים תינוקות לעולם? זו שאלה שמופנית לכולם. תחשבו, תחשבו גם אתם בהיגיון. אולי גם לכם יש רעיון. אותך למשל הכינו במפעל, אותך הם קנו בחנות חשמל, ואותך ואותך תפרה הסבתא במיוחד מבעד. אז איך באים תינוקות לעולם? זו שאלה שמופנית לכולם. תחשבו, תחשבו גם אתם בהיגיון. אולי גם לכם יש רעיון. איך באים תינוקות? איך באים תינוקות? חתיכת שאלה, תינוק. איך הוא בא? למישהו יש רעיון? מהבטן? אני לא מבינה איך זה... מהבטן? מהבטן של אמא שלו? לא יכול להיות. נו, למי יש רעיון? תינוקות קונים בקניון!